democracy, Israel Democracy Institute, and my project, the project that I'm chairing in this institute, the project on Israel as a nation state, I wish to welcome you all to our conference. And this is also an opportunity to thank the people that helped us to organize this conference, which are Professor Yedidia Stern, who will be here tomorrow, and Dr. Alex Jacobson, who will also be here tomorrow, and of course Avigail and Hagit, who worked diligently to make this conference possible. The subject of this conference, the nation state and religion, is a topic that is relevant to this very day, especially in this country. Just to mention two news items that appeared lately in the media in Israel. One has to do with the contents of the commemoration recitation in honor of the fallen soldiers. Should this service include reference to God, or should it include only reference to the people of Israel? This subject touches in the center of the Israeli symbolic space and has to do with how we define ourselves as a nation and as a state. The other subject is completely different, but also touches upon the same subject. There was a news item a few days ago in the papers that an ex-Israeli was elected to the highest curia in the Vatican. This man was a son of a famous Tel Aviv principal of a high school, teacher of history in a high school, who converted apparently to Catholicism. But he claims to this very day that he is a Jew and an Israeli. So apparently he can claim that he is an Israeli, a citizen of the state of Israel, but how about his being a Jew? This touches upon the question whether being a Jew means belonging to a certain religion or to a certain ethnicity, culture. What is it? How do you define who is a Jew? This question boggles the Israeli public since the beginning of the state, and I think that it will continue to boggle it for many years to come. This is just to illustrate two of the latest items that touch upon the issue that we are going to deal with in the coming 2 days. And now, with your permission, I would like to switch to Hebrew, because we are a bilingual conference, and the language that each of you chooses to speak is a question that you have to decide according to your discretion. And for the benefit of the Israelis around here, I would like to add a few comments in Hebrew. מדינת הלאום נוצרה מתוך התנגשות עם הסמכות הדתית. ואני לא אלך אחורנית להתחיל מהמאבק בין כהן ומלך, או נביא ומלך, ולא אלך לקנוסה עם גרגוריוס השביעי והיינריך הרביעי, ואני אגיע ישר למאה ה-19 עם היווצרות מדינות הלאום. מדינת הלאום נחשבה כמי שמעתיקה אליה את הנאמנות, את תחושות ההזדהות, את יצירת הקהילה ואת יכולת הגיוס מקהיליית המאמינים אל המדינה. התפיסה הרציונלית של השלטון,
שהיא ביסודה של מדינת הלאום, כנגד נאמנויות טרנסצנדנטליות, הציגה את מדינת הלאום מלכתחילה כמנוגדת לנאמנות הדתית. אבל האומנם כך זה? נדמה לי שיש שלושה סוגים עיקריים של יחסים בין מדינת הלאום לבין הדת. ישנן מדינות לאום, במיוחד כמו צרפת, ארצות הברית, שהן ניטרליות מבחינה דתית. הדת היא עניינו הפרטי של האזרח. בעצם מאז ימי היעקובינים היה ניסיון מחודד להפריד בין הדת והמדינה, והמדינה ניסתה לאמץ לעצמה את התפקידים של הדת. חופש הדת והחופש מדת היו שני מרכיבים שליוו את ארצות הברית ואת צרפת במאה ה-19 וה-20. צורה אחרת, מודל אחר של התייחסות בין שני הגורמים, הוא המודל, הייתי אומרת, שבו המדינה משתמשת בדת כאמצעי גיוס וכאחד מסמלי הזהות העיקריים שלה. זה קורה בעיקר במדינות שהיו תחת שלטון זר, שבמסגרת המאבק כנגדו, הדת הייתה מרכיב מרכזי. דוגמה, אירלנד כנגד אנגליה. דוגמה, פולין הקומוניסטית כנגד השלטון הקומוניסטי. יוון כנגד השלטון העות'מאני. אוקראינה כנגד השלטון הרוסי. הדת במקרה זה מסמלת זהות לאומית ומחברת בינה לבין הזהות הדתית. הדת במקרים אלה הייתה סמל להתנגדות לשלטון הזר. הצורה השלישית של התייחסות בין דת ומדינה הם הניסיונות של השתלטות מחדש של תפיסות דתיות על מדינת הלאום החילונית. וזה יש לנו בעיקר במזרח התיכון, ועל זה אולי נדבר עוד כמה דקות. יש בריחה מן החילוניות ומסמליה וחזרה לסמלים דתיים, תוך העתקת הנאמנות מקהילת האזרחים לקהילת המאמינים. היכן ישראל נמצאת במאבק הזה בין מודרנה ומסורת, או אם תרצו, בין שני סוגים של פוסט-מודרניות? אולי נדבר על זה בהמשך היומיים הקרובים. לא אאריך עוד בדיבור, ואני מבקשת להעביר את רשות הדיבור ליושבת הראש שלנו, פרופסור עופרה בנזו, שהייתה פעם תלמידה שלי. בבקשה. Bitsim, good morning. It is my pleasure to open the first session of this conference, important conference. In his book, Islam and Nationalism, the Pakistani writer Ali Muhammad Naqavi compared Christianity with Islam, saying that Christianity has become a corpse which exists only in churches, while Islam is still a living, universal ideology which can cover all realms of life. Second, he said, Christianity can be compatible with the nation state, while Islam cannot be. The very formation of nation state was something which was against Islam, and actually nationalism for Islam was, as he mentioned, a new plot hatched by imperialism of the cross to deal Islam a blow. In short, according to him, there is no compatibility between nationalism and Islam, and in order for the Arab or Muslim countries to survive, they had to give up this kind of ideology of nationalism. So the question of, as you mentioned, nationalism and Islam, or nation state and Islam, has bedeviled all
both thinkers and politicians throughout from the 19th century until today, and we see all kinds of waves. What is interesting is that lately, as you mentioned, there is a new wave of thinking how to make the two coexist together. We can see, as you mentioned, maybe three phases. We can say supremacy of one on the other one is coexistence, and the third one maybe is separation. So we are talking about three these things. Lately, for example, in Turkey, they are very much interested in this issue, and one of them, one of these writers, Yıldız Atasoy, mentioned that there is a need, a search for a new Islamic ideology of nationhood, namely to try to put nationalism or to make this coexistence between nationhood and Islam. So in order for us to discuss this issue, we have three distinguished speakers. Each of them will have half an hour. At most, okay. And we will start with Professor Itamar Rabinovich, on whom we always say there's no need for introduction. Nonetheless, for the sake of equality, I will mention a few words. Ambassador Itamar Rabinovich is Israel's former ambassador to the United States and former chief negotiator with Syria, as you know, in the mid-1990s. He has written a lot of books. One of the coming is about something very new, archaeology, I believe, and the nation state or the state. He has lately he has been held visiting appointments in several academic institutions, including the Institute of Advanced Studies in Princeton, the University of Pennsylvania, and the University of Toronto. He got a lot of prizes and honorary Grand Golden Cross of the Australian Republic, for example, and other awards. And on this happy point, I will start. You will address us on the issue of religion and the nation state in the Middle East, a reassessment, please. Oh, my. Yes. There was so much to read, so I didn't want to take your time. Thank you. By the way, it's the Golden Cross is of the Austrian, not the Australian. Australian. And it's meaningful because the grandfather I never met, who was a subject of the Kaiser, must be turning at his grave with the idea that his grandson received a cross from the Kaiser's successors. Anyway, thank you, Ofra, thank you, Anita, and good morning to you all. What I would like to do is to put the issue in a larger Middle Eastern context. Anita mentioned a couple of items in the ongoing debate on religion, ethnicity, and nationalism and nationhood in Israel. I would add a third, that the current Prime Minister of Israel in his, I would say, exchange with the President of the United States and then in the Israeli Parliament with the head of the opposition on his conditions or preconditions for negotiations with the Palestinians insisted on something that he makes a cardinal point of his position, namely that the Palestinian party to the negotiation should recognize Israel as a Jewish state, the national state of the Jewish people, something that the Palestinians and many other Arabs absolutely refuse to do. I'm told that when there was still a significant negotiation in 2008 between then Prime Minister Olmert and Abu Mazen, and between the Foreign Minister Tzipi Livni and Abu Ala, Tzipi Livni raised this issue, and Abu Ala said to her very emphatically, Israel is not a national state, Israel is a multinational state, meaning that members of the Arab minority in Israel, about 20% of the population, could not be excluded, according to this view, by a strict definition of Israel as a national state, a Jewish national state.
And as we look around us in the larger Middle East, we see some form of conflict, interaction between religion, nationalism, ethnicity, and sectarianism almost everywhere. I think many of these issues will be dealt with specifically by my colleagues today and some colleagues yesterday. I won't delve into any of them in any depth, but try to include them briefly in order to paint this larger picture. But wherever you look in the Middle East today, whether it's the re-election of the leader of an Islamist party in Turkey, whether it's the regime of the Ayatollahs in Iran, whether it's the fact that Hamas is in control of Gaza, whether it's the role of the Muslim Brotherhood in the new politics of Egypt, and of course in the current crisis in Syria, where the Muslim Sunni majority rebelled against a regime that it regards as illegitimate, I'd say first and foremost because according to the Sunni majority, the Alawites who control this regime are heretics and not proper Muslims. So the issue in this or that, that form on the, is all around us. I would say that the core issue is the ongoing conflict over the nature of the political community that inhabits or should inhabit the states that were formed in the Middle East after World War I. So let me use World War I as my point of departure. Until World War I, most of the region was dominated by the Ottoman Empire. It was an Islamic state. The Sultan, the head of state, was also considered erroneously, I would say, but still a caliph. He was not properly speaking a caliph, but he was believed to be so much so that when Ataturk tried to create a secular republic, he had to abolish the caliphate in the mid 1920s. The other big state in the region was the Persian Empire, and of course World War I toppled the Ottoman Empire and led to its dismemberment. Very much, I'd say, the Middle Eastern version of what happened to the Habsburgian and to the Russian empires in Central and Eastern Europe. So an embryonic, I emphasize, embryonic system of states emerged in the Middle East. Most of these states were not and did not become nation states in the sense that Anita used it before. Say, over time, three nation states emerged in the Middle East in the 20th century. One was Turkey. It was a successor state to the core of the Ottoman Empire and was converted by the founding father, by Ataturk, into a secular Turkish republic. An effort that is now being dismantled by the by the AKP, by the Islamist party in power. I'm sure Professor Toledano will elaborate on this. But Turkey was, to a large extent still is, a nation state that meets most definitions of a nation state. So it was from the early 1920s to date. Iran, likewise, became a nation-state. Iran had its own version of Ataturk, that was Reza Shah, the first Shah of the Pahlavi dynasty, who also looked up to Ataturk as his model. And there was no sense of thinking of an empire at that time. This only happened recently under the Ayatollahs, paradoxically. But
he tried to fashion Iran into a nation state. Iran, like Turkey, is ethnically not a pure country. Turkey has a large minority of Kurds. It had significant groups of Armenians, Greeks, and Jews. Iran, likewise, is a patchwork of minorities, Arabs, Turkomans, Kurds, and so forth, but it's predominant Azeris, predominantly a Persian state, and Professor Litvak on my left, I think, will elaborate on that later on. And of course, Israel in 1948 was created as a nation state, the national home of the Jewish people. It has not rested on its laurels since its creation, but it joined the other two in being nation states. What about the Arab states? The one Arab state that approximates the model of a nation state is Egypt. Egypt is a well-defined country. The Egyptian Republic draws on thousands of years of history with a great deal of continuity in the major patterns in national life. It has also had a significant minority of Christian Copts, but they are Egyptians. Actually, you can see the linguistic connection between Copt and Egypt, the same word. There was an ideology, began late in the 19th century and developed further in the 20th century, of Egyptian nationalism, modern territorial secular ideology of Egyptian nationalism. But this ideology was defeated later on. In the 1930s, it was pushed back by Arab nationalism, and first and foremost by Islam, and was finally defeated and sent into to the background, to the point at which Egypt at some point gave up the name Egypt and became the dominant part of the United Arab Republic. The name Egypt was restored by Sadat in the 70s, and it was part of a statement that Egypt was again becoming self-centered and more Egyptian. What about the other Arab states? And, so in the 20s, 30s, 40s, the independent Arab states were in the Arabian Peninsula. Saudi Arabia, Yemen, Saudi Arabia developed over time, but they obviously were not nation states. Yemen was cut off from the modern world by the Imam, who thought that preservation of the regime was contingent on keeping his country isolated, and Saudi Arabia was built on an alliance between a chieftain and a religious order, and definitely did not see itself as a nation state. The countries of what we call the Fertile Crescent, the core part of the Middle East, Syria, Lebanon, Iraq, Jordan, and were not nation states for a number of reasons. To begin with, several Arab countries were artificial creations. They were created by Britain and France according to imperial considerations, and names that had a geographic or a historic significance were turned into states that carried that name, but they were not coterminous with the historic entity. Syria, if you said Syria, use the term Syria in the late 19th, early 20th century, normally you meant Greater Syria, most of the Levant, not the state that the French eventually carved out of their
mandated territory. Lebanon had historic roots reaching back to the 16th century, but again not in the boundaries created by the French, because the French expanded the boundaries of Lebanon and diluted the Christian Catholic majority in Lebanon. Jordan was created ex nihilo by Winston Churchill. Iraq was given the Kurdish part by the Brits because Britain didn't want Mosul and the area that had the oil at that time to be part of Turkey, and added it to the state of Iraq, thereby creating the tripartite division into a Sunni Arab majority and two large blocks of 20% Shia Arabs and 20% Kurds or Sunnis, but not Arabs. So there was a certain element of artificiality in all these states. Secondly, the dominant ideology was pan-Arab nationalism. Pan-Arab nationalism replaced religious affiliation or the loyalty to Islam, that as long as the Ottoman Empire was in place and the Sultan was seen as the caliph, of course, had to reorient itself in the 1920s. And much of the sense of identity and loyalty that had been attached to that Islamic Ottoman identity was directed at pan-Arab nationalism. I say pan-Arab nationalism because the ideology of Arab nationalism from its inception was one of pan-Arab nationalism, said that all the Arabs, as the saying used to be, from the Gulf to the ocean, to the Atlantic Ocean in Morocco, were members of the same nation, and that nation would only redeem itself, reform itself, find its place, proper place under the sun, when the Arabs formed one political entity. In other words, according to that ideology, countries like or states like Iraq, Syria, Lebanon, Jordan were illegitimate. They were created by imperial powers, and they were roadblocks on the way to Arab unity, and therefore, at some point, when the Arabs would control their own fate, they should abolish these artificial boundaries and merge into the great Arab state. So he was one major assault on the notion of a nation state. Arab nationalism itself had to defend itself against the advocates of lingering Islamic loyalties. Many debates among ideologists in the 20s, 30s, 40s, and later on, Islamist ideologies who said that Arab nationalism was an artificial creation, again a creation to some extent of the West, and that one should go back to Islamic allegiance, Islamic identity, manifested itself either in the writings of individual ideologists or in such parties as the Muslim Brotherhood that was founded in Egypt in 1928, or branches of the Muslim Brotherhood or kindred parties in other parts of the region. So that was the second assault on states like Iraq, Syria, Lebanon, Jordan, Egypt, and so forth. Thirdly, there is call it the sectarian issue. Sectarian is somewhat of a problematic term. The Arabic term that one used for this is taifa or taifiya. To Western eyes and ears, the closest phenomenon to this sectarianism, Middle Eastern sectarianism, is a place like Ireland, where it's very difficult to distinguish between religious affiliation and national affiliation. If you're Catholic or Protestant in Ireland, it means more than a religious affiliation. And I think for someone who is not a Middle East scholar who wants to understand what the relationship between Sunnis and Shiis in Iraq is, or what the relationship between Alawis and Sunnis in Syria is,
one should think of a place like Ireland and the relationship between Catholic and Protestants. Now, the issue was compounded in the 20s and 30s by Arab nationalism's insistence on the fact that this problem did not exist, that we are all Arabs are equal, and all this effort to dig up sectarian differences and to play up the differences between Shi'is and Sunnis in Iraq, or between Alawis, Druze, Ismailis, Christians, and Muslims, and Muslim Sunnis in Syria, are all imperial, colonial, Zionist efforts to divide Arabs against themselves. So there was this pretense that everybody was an Arab. I say pretense because, in fact, Arab nationalism from early on has been dominated by Sunni Islam. There is a close affinity between Arab nationalism and Islam, and Arab nationalism, not from the first days, because some of the first ideologists of Arab nationalism were Christians, but when it became meaningful as a political force, was taken over by Muslim Sunnis and has been dominated by them. As one Shi Iraqi scholar who wrote in England, Abbas Kelidar, used the term, there is a Sunni tincture to Arab nationalism. So that's an Iraqi Shia looking at Arab nationalism, and it's been said and formulated in so many other ways by so many other observers and scholars. The one Arab country in which the problem was recognized and actually taken head on by the political system was Lebanon. And Lebanon has what is known as a confessional system. Again, I'm using an artificial word. I don't think you'll find the term confessionalism in the Oxford Dictionary of the English Language. It's actually taken from the French and adapted into the English that Middle East scholars use, but it refers to the political manifestation of the phenomenon of what I called sectarianism before. And in Lebanon, in that regard, is like Switzerland, or not a great example today, Belgium, where the political system is based on the recognition that people's allegiance is not given to a nation or to a state, but is given to to this semi-religious community. In the case of Lebanon, this could be the Maronite Christians, Greek Orthodox, Greek Catholic, Muslim Sunnis, Shi'is, Druze, and others. And political power is distributed or divided among these communities according to their relative strength, numerical strength in the state. So the French built in Lebanon this system that lasted successfully until 1975, collapsed in the civil war of 1975, and is in search of itself today. So I'm emphasizing this issue because it's been there from the inception, and it's there with us today. In the 1930s, several movements arose which tried to address this issue and resolve it by offering secular territorial nationalism as the solution to the problem. Syrian territorial nationalism, Egyptian territorial nationalism, and locally here in pre-state Israel, in Palestine, a movement called the Canaanites, the young Hebrews, which tried to formulate a modern territorial identity for the Jewish, and actually for everybody who lived here, arguing that the modern Israelis were not descendants of the Jewish people, but descendants of the ancient Hebrews. This would not stand in court, but was an attractive ideology to
to several hundred, I'd say, young intellectuals, and was quite influential in pre-state Israel in the 40s, late 30s, 40s, and into the 1950s. Okay. After World War II and decolonization, a real system of state emerged. States became independent, and the British and French empires were pushed out of the Middle East, were replaced to some extent by Soviet and American influence, but not direct control, and Middle Eastern states were finally able to make their own decision, run their own policy. One such major decision was made by Syria, that decided to give up its independent existence altogether and merge itself into Egypt. But on the whole, the transnational ideologies were pushed back, and the particular state asserted itself and managed to defend itself and survive. But what is happening in the past two decades is that across the region it is being assaulted again by religion. And let me just mention very briefly all the countries. In Israel, you will speak about it in detail, but the major assertion of religious forces at work and a religious assault both by Jews and by Muslims on the nature of the state. Turkey has been taken over by an Islamist party that tries to dismantle the legacy of Ataturk and a secularist definition of the state. Iran, since 1979, is ruled by the Ayatollahs. In Egypt, parliamentary elections will take place at the end of this year, and the Muslim Brotherhood is likely to do very well. In Syria, there's a rebellion of the population against the regime. It's primarily fueled by the refusal of the Sunni Muslim majority to accept the legitimacy of the Alawite community. In Lebanon, the single most important political force on the ground is Hezbollah, the Party of God, a Shiite party that is also an extension of the Iranian state into Lebanon. So, to conclude, the particular Middle Eastern state survived against universalist or transnational assaults, either by pan-ideologies or by religion, but is threatened by hostile takeover by religious forces from within. And this is a major theme of the current Middle Eastern life that needs to be followed closely. Thank you very much. Thank you very much, Itamar, for this tour horizon. And now we move to Professor Meir Litvak. Meir Litvak, אני אעבור לעברית, so you can prepare your... מאיר ליטבק, פרופסור בחוג להיסטוריה של המזרח התיכון וראש המרכז ללימודים איראניים באוניברסיטת תל אביב. הוא פרסם ספרים ומאמרים רבים, המפורסמים הידועים שבהם זה She Scholars of 19th Century Iraq, The Ulama of Najaf and Karbala, והספר האחר החשוב, From Empathy to Denial, Arab Responses to the Holocaust, שהוא כתב יחד עם אסתר ובמן. ונושא ההרצאה שלך יהיה The Islamic Republic of Iran between ideological constraints and the needs of the modern state. מאיר, בבקשה. אני אדבר בעברית. החזון של המהפכה האסלאמית באיראן כלל ארבעה מרכיבים עיקריים. אחד, הרעיון להשליט את הדת על הפוליטיקה. השני זה לעצב מדינה וחברה מודרניות על פי ערכות הדתי. אפשר לדבר גם על הרעיון היעקוביני במקורו של ליצור אדם אסלאמי חדש ברוח המוסר של האסלאם, ובסוף גם להחזיר את עצמאותה ותפארתה של איראן כמדינה אסלאמית. עכשיו, בדומה להרבה להורגים מרקסיסטים שהאמינו שמהפכה פרולטרית תביא להיעלמות ההדרגתית של המדינה, גם חומייני האמין שיישום האידיאולוגיה האסלאמית
בעיקר על ידי השלטה של מערכת הצדק הדתית האוניברסלית תיאתר את מנגנוני הבירוקרטיה הממלכתית. חומייני האמין שברגע שתוקם מדינה אסלאמית אפשר לבטל את כל מוסדות המדינה ומספיק שיהיה בכל עיר יושב שופט עם חמישה פקידים שישליטו צדק ובכך החברה תתנהל מתוך עצמה. על ביטחון והסדר ציבורי, והיא הניחה פחות או יותר לחברה לקיים את החיים שלה תוך התערבות מינימלית. אבל המדינה שקמה באיראן בעקבות המהפכה דווקא חיזקה מאוד את הממשלה. המדינה האיראנית המודרנית מקיימת מראשיתה, המדינה האסלאמית המודרנית, מעורבות מאוד עמוקה בחיי החברה, היא שואפת לאינטגרציה לאומית וכלכלית, היא מבקשת לכפות אורח חיים אסלאמי על האוכלוסייה, והיא גם נטלה על עצמה מחויבויות חברתיות וכלכליות שנגזרות מהיומרה לכונן צדק חברתי אסלאמי. המגמות האלה התבטאו למשל גם בחדירה הפוליטית והאידיאולוגית של המשטר לאזורי פריפריה, במיוחד לכפרים, בהעמקת המעורבות של המדינה הבינים לכלכלה, וגם ביצירה של מערכת שלמה של מוסדות אינדוקטרינציה דתית. וכל התהליכים האלה הביאו להתרחבותה של המדינה, גם להתרחבותה של הבירוקרטיה במאות אלפי אם לא מיליונים של מועסקים, ומאוששים את הקביעה של תוקבי לגבי המהפכה הצרפתית, שמהפכה, בדומה למהפכות אחרות, מחזקות את המדינה שאותה הן מתיימרות להרוס. גם אפשר לומר שזה מאושש גם את הקביעה של מקס ובר, שלא ניתן להרוס בירוקרטיה אחרי שהיא נוצרת. עכשיו, מה שאני אנסה לעשות פה זה לדבר על כמה תחומים שבהם אפשר לומר איך צורכי המדינה שינו את הדת. או התגברו על הדת. התחום המשפטי היה התחום שהיה אמור להיות התחום הקל ביותר שבו ניתן לבצע איסלאמיזציה, מפני שלפי התפיסה האיסלאמית שהיא מקובלת גם על סונים וגם על שיעים, ההלכה האיסלאמית מקיפה את כל תחומי החיים, והיא כוללת את כל הפתרונות העולמיים לכל הבעיות שקיימות בהם בחברה. המציאות הייתה הרבה יותר קשה. קודם כל, הניסיון להחליף את החוקים של המשטר הישן בחוקים איסלאמיים התברר כהרבה יותר איטי וקשה ממה שהם תיארו לעצמם. שנתיים אחרי המהפכה, למשל, חומייני, שהתאכזב מאוד בקצב האיטי מאוד של ההחלפה, הוא נתן הוראה לבטל באופן חד מיידי את כל החוקים של המשטר הישן שמנוגדים לשריעה ולהחליף אותם בחוקי האסלאם. אבל גם הפתרון שלו התגלה הרבה יותר קשה ליישום, מפני שבמקרים רבים מדי התברר שבעצם אין פתרונות הלכתיים לסוגיות מודרניות רבות. למשל, אפילו אנשי המשטר בעצמם הודו בזה, התולה בהשתי, שהיה יד ימינו של חומייני, הודע שבעצם ישנם שאלות רבות מאוד בנושא כלכלה וחברה, שאין להם שום מזכור בהלכה האסלאמית. ו-12 שנים אחר כך, ב-91, מוחמד חתמי, שהיה השר התרבות האסלאמי, ואחר כך שיבחר לנשיא, הודע שבעצם אנחנו נמצאים בוואקום בנוגע לשאלות הקשורות לסדר החברתי. כלומר, לא הרבה השתנה בתחום המשפטי הטהור, מהתחלת המהפכה ועד שנות ה-90. למעשה, עד אמצע שנות ה-90, רק 24 חוקים של המשטר הישן בוטלו. עכשיו, הדוגמה לקושי הזה, זה הסוגיה שהייתה מאוד אקוטית מבחינה גם פוליטית וחברתית, וזו השאלה של הקרקעות, במיוחד התוצאה של השתלטות של עיקרים עניים על אדמות של בעלי אדמות עשירים בכפרים, וגם השתלטות של תושבים עניים על בתים ודירות שהיו בבעלות של אנשים עשירים בזמן המהפכה. והבעיה הזאת גם מדגימה יפה את הדיאלקטיקה בין אידיאולוגיה לבין כוח ברפובליקה האסלאמית, וגם את הדילמות שבין דבקות בחוק הדתי לבין הצורך לקיים מדינה מודרנית עם כלכלה מודרנית. אפשר פה לראות גם את הוויכוח, את הדילמה בין, אפשר לומר גם פרשנויות מנוגדות של מה זה בכלל אסלאם. כי אפשר לומר שהמשטר נקרא בין רטוריקה פופוליסטית מצד אחד, של הגשמת צדק חברתי, ובין עיקרון קדושת הרכוש הפרטי בהלכה השיעית,
גם את הצורך ליישב ניגודים בין קבוצות יעד ומעמדות יריבים שהעלו את המשטר לשלטון. המוני העניים מצד אחד וסוחרי הבזאר מצד שני. כך למשל השמרנים טענו שפערים מעמדיים הם חלק מסדר ההשגחה העליונה וניתן לטפל בהם על ידי סולידריות דתית וצדקה ולא על ידי השתלטות של המדינה על רכושם הפרטי של אזרחים. בעוד שאנשי דת צעירים, נקרא לזה סמלים יותר, דיברו ממש במונחים של סוציאליזם בלבוש איסלאמי. עכשיו, בלי להיכנס לוויכוח משפטי והלכתי מפורט מדי, אפשר לומר שהוויכוחים האלה חשפו כמה אמיתות כואבות. אחת זה שוב את הפשטנות בראייה של חומייני, כאילו מהות השלטון במדינה מודרנית מסתכמת בהשלטת צדק באמצעות פסיקות משפטיות, וגם שבעצם לאסלאם יש את הפתרונות לכל הבעיות. במקום זה הסתבר למעשה שההלכה השיעית המסורתית, בדומה להלכה היהודית, עסקה יותר בשאלות פולחן ומוסר, והרבה פחות בשאלות של כלכלה וחברה, וכמו שאמרתי, למעשה אין לה פתרונות. והתוצאה של הדברים האלה הייתה שבמספר, שהדיונים בסוגיות האלה של הכלכלה, בדיוק של הקרקעות, או בתחומים אחרים, נתקעו במבוי הלכתי פוליטי סתום, כאשר הפרלמנט, המג'לס, העביר חוקים שנקרא להם לכיוון שמאלי יותר, ומועצת שומרי החוקה, הגוף של אנשי דת שקיים מעל המג'לס ויכול להטיל וטו על כל חוק שלו, פסל אותם בטענה שהם סותרים את ההלכה האסלאמית. החוקים האלה חזרו למג'לס, הוא עושה תיקונים, אבל הם לא התקבלו, נוצר מעין איזה פינג פונג משפטי, פוליטי, בלתי נגמר בין המג'לס לבין שומרי החוקה בסוגיות האלה. כאשר אפשר לומר שבחלק גדול מהמקרים הוויכוח לא הוכרע בעצם על ידי טיעונים דתיים ומשפטיים, אלא הוכרע על ידי מאזני כוח פוליטיים. איזה צד היה לו כוח פוליטי לכפות את הדעה שלו, ולא פחות חשוב, במספר לא קטן של מקרים, הפתרונות שבסופו של דבר נבחרו, עמדו בסתירה מוחלטת להלכה השיעית המסורתית. עכשיו, לפעמים הם מצאו פתרונות על פי עיקרון שנקרא המסלחת, או מסלחה בערבית, כלומר אינטרס הציבור, עיקרון שהוא מקובל במשפט הסוני, אבל לא היה מקובל במשפט השיעי. ולמשל, בינואר 83 חומייני נתן הוראה שהפרלמנט יכול להעביר חוקים שסותרים את ההלכה המסורתית ברוב של שני שליש על סמך העיקרון של זרורת, או בעצם מצב חירום. מצב חירום זמני שיכול להימשך בעצם בלי הגבלת זמן, אפשר לומר עד שהמהדי יבוא. עכשיו, גם התומכים של הפרשנות הזאת של הזרורת, כלומר של מצב חירום, וגם אלה שהתנגדו לזה, ניסו להסתמך על התפיסות, על אמירות של חומייני כדי להצדיק את העמדות שלהם, אבל חומייני בעצמו היה לו, הוא דיבר בשני קולות סותרים. הוא פעם תמך דיבר על הצורך להשליט צדק חברתי, ומצד שני, במקרים אחרים, הוא דיבר על הצורך בשמירה על קדושת הרכוש הפרטי, ולמעשה הוא מעולם לא הכריע בסוגיות האלה. תחום אחר שבלט פה את הדילמה הזאת זה התחום של הריבית בבנקאות. החוקה של הרפובליקה האסלאמית אוסרת על גביית ריבית או מתן ריבית על ידי בנקים, והמשטר הקים בנקים אסלאמיים שהיו אמורים לפעול לכאורה בכלכלה ללא ריבית. בשנים הראשונות אבל אותם בנקים אסלאמיים המשיכו לתת הלוואות בריבית, אם כי על חסכונות הם לא נתנו ריבית, והתוצאה הייתה כמובן שאנשים לא הפקידו כספים בבנקים האלה, ואז כפתרון, כניסיון למשוך מפקידים שהפקידו בבנקים, הבנקים לא נתנו ריבית, אלא הם הודיעו שהם נותנים פרסים כספיים למי שמפקיד בבנק. כלומר, זה לא ריבית על חיסכון, אלא פשוט פרס כספי כדי לעודד חיסכון. בשלב אחר הם דיברו על כך שהם מבטיחים תשואות על חיסכון, שבעצם מילה אחרת לריבית. עכשיו, במתן הלוואות, הפתרון היה שהבנקים נתנו הלוואות, ובתמורה להלוואה הבנק הפך להיות שותף בעסק המסחרי שהוקם בעקבות ההלוואה, אבל פה נוצרה בעיה,
איך לחשב את החלק של הבנק, את אחוז של הבנק מהרווחים של העסק החדש שהוקם. פה אחת הבעיות הייתה שהאיראנים, בניגוד מוחלט לנו הישראלים, לא מדווחים דיווחי אמת למס הכנסה, ולכן גם כמובן הייתה בעיה, הסוחרים ובעלי עסקים לא דיווחו גם לבנקים כמה באמת הם מרוויחים. עכשיו, למעשה גם השיטה הזאת לא עבדה, כך שלמשל ב-94 חמיני, שאז היה המנהיג העליון, דרש מהנשיא אז, רפסנג'ני, אומר, להחיות מחדש את הבנקאות נטולת הריבית. כלומר, חמיני בעצם הודע שהבנקאות באיראן גובה, הריבית לא ננטשה לעולם. שוב פעם, במציאות לא קרה שום דבר, אלא מה שהאיראנים עשו זה שהם התחילו לדבר במונחים חדשים. הם נתנו הלוואות, הבנקים נתנו הלוואות, אבל הם קראו לזה עכשיו עמלת שירות, או שיעור החזרת הרווח על הלוואות. והוויכוח היה האם לקרוא לזה רווח ריאלי או רווח צפוי, כלומר למשחק הסמנטי הזה. אפשר לומר שבשנים האחרונות התקשורת האיראנית נטשה לחלוטין את הפיקציה הזאת, והם ממשיכים, והם חזרו להשתמש במונח ריבית על הלוואות ועל חסכונות. דוגמה אחרת, או מישור אחר, ששיקף את הדילמה בין, שלומר, דבקות בחוק הדתי לבין התאמה לצורכי מדינה מודרנית, היה מעמד האנשים. מיד לאחר המהפכה, אנשי הדת העבירו שורה של חוקים חדשים בתחום דיני האישות והמעמד האישי, נישואים, גירושים והחזקת ילדים לאחר גירושים, ברוח הפרשנות האסלאמית המחמירה. למשל, הם הורידו מאוד את גיל הבגרות המשפטית של ילדות, שבו ניתן גם להשיא אישה או גם להעמיד אותה לדין בתור בגירה משפטית, בוגרת משפטית. הגיל ירד לגיל 9 עבור בנות, ובהשוואה לגיל 15 עבור נערים. גם הם פעלו להוציא את הנשים ממעגלי העבודה, וסגרו בפניהם תחומי לימוד מרכזיים באוניברסיטאות. בממד החיצוני בלטו כפיית הלבוש האסלאמי וכללי צניעות מחמירים. נקודה מעניינת זה שהם לא פגעו בזכות הבחירה של נשים לפרלמנט, גם לא לבחור, לא לבחור ולא להיבחר, וגם לא לעסוק בפעילות פוליטית. עכשיו, על המציאות של החיים אילצה את המשטר להגמיש חלק מהעקרונות שלו, במיוחד בתקופת מלחמת איראן-עיראק, כשנוצר מחסור בכוח אדם בגלל שהגברים היו בחזית, וגם יכול להיות מתח חיינות ללחצים של נשים. המשטר נאלץ להתיר את החזרה של נשים לשוק העבודה, וגם לפתוח בפניהם מחדש את תחומי לימוד באוניברסיטאות. היום דרך אגב יש באיראן יותר סטודנטיות מאשר סטודנטים, יש כ-60% מהסטודנטים באיראן הם נשים, ואחוז הנשים בין הסטודנטיות הוא יותר גבוה באיראן מאשר בהרבה מאוד ארצות ערביות, אם כי יש בעיה שהרבה מאוד נשים בעצם באיראן, זאת אומרת, זוכות בתואר, אבל ברגע שהן מתחתנות הן בעצם לא יוצאות משוק העבודה. ישנה טענה שהתואר אקדמי הפך פשוט אצל חלק מהנשים כמכשיר או תנאי פשוט לשפר את מעמדן בשוק הנישואין. עדיין אפשר לומר שבתחום המשפטי עדיין קיימת כמובן אפליה די בוטה של נשים, למרות שבכמה דברים קצת ריקחו את החוקים המפלים. הגישה הזאת, שתחום אחר שמאוד בלט, זה תחום של מדיניות החוץ, של הסתירה בין האידיאולוגיה האסלאמית לבין צרכי המדינה האיראנית. אפשר לומר שבשנים הראשונות הלכה המהפכה, המשטר, בדומה למשטרים מהפכניים אחרים, קיווה להפיץ את המהפכה, לייצא את המהפכה למזרח התיכון, לעולם האסלאמי כולו. המשטר האיראני קרא להמונים הערביים להפיל את המשטרים הפרו-מערביים מושחתים ולהקים משטרים אסלאמיים בנוסח הרפובליקה האסלאמית. בגדול, הקריאות האלה לא זכו להיענות פרט למיעוטים שיעים בעולם הערבי, הרוב הסוני דחה את הקריאה הזאת. יותר גרוע מכך, באמצע שנות ה-80 איראן מצאה את עצמה במצב של בידוד פוליטי קשה מאוד, בזמן שהיא נלחמה מול עיראק. כאשר יותר גרוע מזה, רוב מדינות ערב, חוץ מאשר סוריה,
תומכות למעשה בעיראק נגד איראן, ואז מאמצע שנות ה-80 האיראנים בעצם החלו לעשות שינוי, קודם כל ברטוריקה המהפכנית, הם הפסיקו לדבר על ייצוא המהפכה, אבל גם הם למעשה עשו שינוי במדיניות החוץ, כאשר הם החלו לתת העדפה מובהקת לאינטרס המדינה האיראנית על פני האידיאולוגיה. אפשר לומר שאם בודקים את המדיניות החוץ האיראנית וסדר העדיפויות שלה, אפשר לומר היום שהגנה על המשטר זה העדיפות העליונה, אחר כך הגנה על המהפכה, אחר כך אינטרס המדינה, ורק בסוף האינטרס האסלאמי. אני אתן את זה אולי בשתי דוגמאות להמחיש את העניין הזה. החוקה האסלאמית של איראן מחייבת את איראן לתת סיוע לכל עם מוסלמי מדוכא, שנלחם על, על חירותו, ויש עם מוסלמי קטן שנקרא צ'צ'נים, שנלחמו ברוסים וסבלו מדיכוי רוסי מאוד קשה, ואיראן למעשה תומכת ברוסיה ולא בצ'צ'ניה. כלומר, איראן אמנם הביעה תקווה חסודה שיהיה פתרון בדרכי שלום לסכסוך בצ'צ'ניה, אבל באותה מידה היא הודיעה בצורה חד משמעית שהיא תומכת בשלמותה הטריטוריאלית של רוסיה. כלומר, היא מתנגדת לעצמאות צ'צ'נית. והסיבה היא מאוד ברורה. רוסיה היא הספק העיקרי של טכנולוגיה גרעינית ונשק לאיראן. רוסיה היא שותף סחר מרכזי של איראן. לרוסיה ואיראן יש אינטרסים אסטרטגיים במרכז אסיה, נגד רדיקליזם סוני, ולכן כאשר עומד האינטרס האיראני המדינתי מול העם הצ'צ'ני, יש עדיפות מוחלטת לאינטרס הלאומי האיראני. דוגמה אחרת זה העמדה של איראן בסכסוך בין ארמניה הנוצרית לבין אזרבייג'אן המוסלמית בסוגיית נגורנו קרבאך, המובלעת הארמנית באזרבייג'אן. איראן תומכת בארמניה הנוצרית נגד אזרבייג'אן המוסלמית, מסיבה מאוד פשוטה, באיראן עצמה יש מיעוט אזרי גדול מאוד, רבע מהאוכלוסייה באיראן הם אזרים, והדבר האחרון שאיראן רוצה זה שתהיה לידה מדינת אזרבייג'אן חילונית, משגשגת ומצליחה, כי אז יש חשש שהמיעוט האזרי של איראן ירצה להצטרף לאותה מדינה אזרית, לכן איראן עושה את המקסימום כדי שאותה אזרבייג'אן לא תשגשג ולא תצליח. אני יכול לתת עוד דוגמאות. אפשר לומר שבשני מקרים המשטר כן נותן עדיפות לאינטרס האידיאולוגי על פני האינטרס המדינתי, או יותר נכון אפשר לומר בשני מקרים מאוד משמעותיים. במקרה של איראן מול ארצות הברית, הסתירה היא לא בין האידיאולוגיה לבין אינטרס המדינה, אלא אפשר לומר בין אינטרס המשטר לבין אינטרס המדינה. מבחינת המשטר באיראן, ארצות הברית היא האחר האולטימטיבי, ארצות הברית או התרבות האמריקאית מגלמות את כל משהו שלילי ומנוגד לתרבות האסלאמית. התרבות האמריקאית זו תרבות שהיא חומרנית, אינדיבידואליסטית קיצונית, חילונית קיצונית, הם לא יודעים שארצות הברית היא מדינה די דתית, היא תרבות שמטיפה למתירנות מינית קיצונית. בקיצור, התרבות המערבית היא כל דבר שהיא ההפך המוחלט ממה שהאסלאם על פי התפיסה האיראנית משקף. ומבחינת המשטר באיראן, לא מקרה, ארצות הברית היא השטן הגדול, פשרה עם ארצות הברית תהווה הודעה בפשיטת הרגל האידיאולוגית של המשטר עד כדי סיכון המשטר. ופה אפשר לראות איך שחמני, כמנהיג עליון, הטיל וטו בכל פעם שהיה ניסיון של נשיאים להגיע לאפשרה כלשהי עם ארצות הברית. בין אם זה היה רפסנג'ני ובין אם זה חתמי, ויש אפילו טענה שאפילו אחמדי נג'אד היום מאותת לאמריקאים שאיתו אפשר לעשות עסקים, וחמני מטיל וטו, כי מבחינת חמני, פשרה עם ארצות הברית תסכן את המשטר, את עצם קיומו של המשטר באיראן, ולכן הוא מוכן לשלם מחיר כלכלי כבד, והאיראנים משלמים מחיר כלכלי כבד על חוסר הנכונות להתפשר עם ארצות הברית. גם במחיר של נכסים שמוקפאים בארצות הברית, וגם בעובדה שהם מוכנים לוותר על ציוד לחידוש תעשיית הנפט שלהם. תחום אחר זה התחום עם ישראל, שבו אין סתירה בין האידיאולוגיה לבין האינטרס המשטר, להפך, משרתים אחד את השני. עכשיו, הגישה הזאת שמכפיפה את זאת אומרת, הדוקטרינה לצורכי הפוליטיקה הגיעה למיצוי מלא בשורה של הצהרות שחומייני נתן בסוף שנת 87 והתחלת 88,
בתגובה למשבר בתהליך החקיקה. ובינואר 88 הוא פרסם מכתב פומבי שבו הוא קבע שהשלטון או חוקומת, סליחה, הוא בבחינת סמכות מוחלטת ולעת מוטלקה, המוצלת על, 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 על ידי האלוהים לידי הנביא, וממנו כמובן לאנשי הדת, ואז הוא גם קבע שהשלטון הוא למעשה אחד מהציוויים האלוהיים החשובים ביותר באסלאם, ולכן יש לשלטון עדיפות על פני כל המצוות המשניות או הנגזרות באסלאם, כולל תפילה, צום ועלייה לרגל, ולכן חומיני קבע שלטון אסלאמי יכול לבטל באופן חד צדדי כל הסכם משפטי עם העם, אם זה נוגד את האינטרס של המדינה ושל האסלאם, וגם השלטון אסלאמי רשאי למנוע כל עניין פולחני או אחר אם הוא נוגד את האינטרס של האסלאם. הוא קבע למשל ששלטון אסלאמי יכול לבטל תפילות, יכול לאסור על עלייה לרגל ויכול להרוס מסגדים, אם זה משרת את האינטרסים של שלטון אסלאמי. בשלב מאוחר יותר אפילו הוא קבע שלשמירתה של הרפובליקה האסלאמית היא חובה אלוהית שעולה על כל המצוות האחרות, ואפילו יותר חשובה משמירה על מה שנקרא האימם של הדור, בעצם על המהדי, על המשיח. ואני שאמר שאפילו המהדי יקריב את עצמו למען האסלאם, ולכן גם המהדי יקריב את עצמו למען המדינה האסלאמית. הביטוי המעשי של הקביעה הזאת היה בכך שחומני, ערב מותו של חומני, הוא הבין שהמשטר נמצא בפני בעיה, שהחכם ההלכה שעומד בראש המדינה, יש בעיה מהירה של חומני. המשטר מצא אותו בדילמה שאותם אנשי דת שהיו אולי גדולים, נקרא לזה גדולים בהלכה, הם לא היו קשרים מבחינה פוליטית, ואותם אנשי דת שהיו קשרים מבחינה פוליטית, כלומר התלמידים של חמנאי, הם היו יותר עסקנים בלבוש אנשי דת מאשר למדנים גדולים. והפתרון היה שינוי החוקה ברגע האחרון, בכך שהם הורידו, הנמיכו את הקריטריון שמחייב את חכם ההלכה שעומד בראש המדינה האיראנית, מי אפשר לומר להיות מה שנקרא חכם הלכה מקובל על כולם, כלומר ומספיק שהוא יהיה חכם הלכה, כלומר מספיק שיהיה איש דת מאוד בינוני שהוא ישלוט, ולעומת זאת הם הוסיפו קריטריון אחר שבמקרה שיש שני מועמדים או יותר, אז המועמד שיש לו שליטה יותר טובה בפוליטיקה הוא זה שישלוט. כלומר מה שהם עשו, הם הורידו את הקריטריון ההלכתי והעלו את הקריטריון הפוליטי, והשינוי הזה בעצם אפשר את ה בחירה של חמנאי להיות המנהיג העליון של איראן. שאפשר לומר שאני, מבחינה הזאת בעצם, זה מהווה את הביטוי העליון האולטימטיבי של השתלטות המדינה על הדת, אפילו בתחום שהיה בעצם הרזון דטרה של הרפובליקה האסלאמית. מצד שני, אפשר את השאלה האם בכל זאת הדת היא חסרת ערך לחלוטין באיראן, ואני חושב, זאת אומרת, שלא לגמרי. אני חושב שאפשר לראות לפעמים סדרי עדיפויות בעיצוב מדיניות של המשטר, כלומר, בתחומים שם, בהם המשטר אפשר לומר נותן עדיפות מוחלטת לאינטרסים המדינתיים, מול מקומות אחרים שבו הוא בכל זאת מנסה למצוא איזו פשרה בין המחויבות הדתית לבין האינטרס המדינה. דבר אחר זה שאולי אפשר לדבר על כך שה דת פה משמשת גם, תאמר, הפריזמה שדרכה המשטר האיראני מבין את עצמו, מבין את העולם ואת את מקומו בעולם, וגם את, שם, את הסביבה הפוליטית שהוא נמצא. אולי אפשר פה דבר אחר, גם שיש פה איזה בכלל שינוי מהותי של האסלאם, מעין מודרניזציה של האסלאם, כמשהו תרבות ואידיאולוגיה מודרנית, או אפשר לומר, לניסיון להגיע למודרניזציה מסוג אחר, מדרך שונה של המערב. ומה שאפשר לומר פה בסיכום בכלל זה שבעצם האסלאם באיראן עבר ועובר שינוי מתמשך. הוא לא רק שהוא שונה מאוד מהאסלאם השיעי המסורתי, אלא הוא גם שונה מאוד כמובן מהאסלאם שחומייני חזה כשהוא שאף להקים את הרפובליקה האסלאמית, וסביר מאוד להניח שהסינתזה הזאת של אסלאם ומדינה תמשיך לשנות את האסלאם באיראן גם בעתיד. תודה. תודה רבה.
מילה אחת על מר מוהנד מוסטפה, הגיש את הדוקטורט שלו לשיפוט בבית הספר למדעי המדינה באוניברסיטת חיפה בנושא אסלאם פוליטי, דמוקרטיזציה במשטרים האוטוריטריים הערביים, מחקר השוואתי, מצרים וטוניסיה, פרסם מאמרים בערבית, אנגלית ובעברית. בבקשה. תודה רבה. כמו שאני לא יודע אם זה יספיק. יספיק, נעשה שזה יספיק. אני בעיקר, אוקיי, אז אני בעיקר מכיר בתגובה על ההצעה של פרופסור איתמר רבינוביץ'. בשזמן אני אתייחס גם להצעה של פרופסור ליטבק. אני בהתחלה, כמובן, אדלג על כל ה... בהתחלה אני אדלג על כל הדיון התואטי בנושא של לאומיות, מדינת לאום, חילוניות. אני יודע גם מה זה לאומיות, אם יש כלומר מושג אחד של לאומיות, אנחנו תמיד מושבעים מהפילוסופיה המערבית של לאומיות. אני גם לא יודע אם יש מערב אחד, או אני יודע מה זה מערב. גם בנושא כל ההגות הפילוסופית על לאומיות, יש כמה זרמים בחקר הלאומיות, לכן אני לא, כמו, לא אתמקד ברקע התואת על כל נושא של חילוניות, לאומיות וכו'. אבל אני גם לא יודע למה אני הצביתי את התזה של פרופסור רבינוביץ', ואני גם כתבתי את התגובה שלי על התזה הזו, ואני גם, יש לי הרגשה שאנחנו לפעמים מתייחסים לפוליטיקה הערבית פעם בצורה טקסטואלית לחלוטין ופעם קונטקסטואלית לחלוטין, ואנחנו לא משלבים בין הטקסט לבין הקונטקסט בהבנת הפוליטיקה הערבית ובחברה הערבית. לכן אני, כלומר, לגבי הסוגיה הראשונה, אני רוצה להתחיל בקונספט של המדינה בהגות הפוליטית הערבית-אסלאמית. אני חושב שצריך, לפני שנבין את הקונספט של המדינה בהגות המודרנית, להבין את הקונספט של המדינה בהגות הערבית האסלאמית, כדי להבין את מושג המדינה הערבית העכשווית. בדרך כלל אנחנו מתרגמים המילה סטייט בשפה הערבית במילה דאולה. דאולה בערבית המשמעות שלה זה שינוי, שינוי מתמיד. זה, כמו אני חושב שזה לא תרגום טוב למילה של סטייט, שיותר מצביעה על קביעות ועל יציבות. התמונות הקונספטואליות, הפוליטיות, הן השתקפות למציאות הפוליטית והחברתית. המערכת הטרמינולוגית מושבעת מהמציאות החברתית והפוליטית והתרבותית. מילה דאולה היא מילה שדומה למילה שנזכרה בקוראן, ותלכה אל-איימו נדאוילה בין הנאס, זה לא צריך תרגום. המשמעות של הפסוק הקוראני הזה, שהימים משתנים בחיי האדם, והמושג הקוראני השתמש במושג דאולה כמושג שמצביע על שינוי מתמיד ואי יציבות, שמשמעותה שינוי בתדירות מסוימת, מילה שמצביעה על שינוי מתמיד ואי יציבות. הפוך מהמילה סטייט, שמצביעה על קביעות ויציבות. גם הכתיבה בנושא המדינה לא הייתה דומיננטית ביצירה הפוליטית הערבית העכשווית. עיקר ההגות והמחקרים התמקדו בחברה ופחות במדינה. אולם אנו רואים שמתחילת שנות ה-80 יש עלייה בחשיבות חקר המדינה הערבית. בהקשר הזה אני מזכיר את הסנטר פור אורבן סטאדיז בביירות, שיש לו התרומה החשובה ביותר בחקר המדינה הערבית מהיבטים דיסציפלינריים ואנטר דיסציפלינריים שונים. צריך להתייחס בכובד משקל ליצירה המחשבתית הערבית בנושא של מדינה, כאשר יצירה זו מנסה לשחרר את עצמה מהקונספציה המערבית בסוגיית המדינה. הופיעו ספרים חשובים בשנות ה-80 בחקר קונספט המדינה בהגות הערבית המודרנית ובניסיון ההיסטורי הערבי. מזכיר בעיקר בהקשר זה את הספר החשוב של עבדאללה אל-עורווי, הוגה דעות והיסטוריון עיראקי, שהוציא ספר בשם הקונספט של המדינה. ספר זה הוא דוגמה לחשיבות הדיון בסוגיית המדינה בעולם הערבי,
ספר שמשלב דיון תיאורטי מערבי ואיסלאמי בסוגיית המדינה. היצירה הערבית התחילה לערער על הקביעה האבסולוטית שהיחידות הפוליטיות הערביות הקיימות הן רק תוצר של האימפריאליזם, אלא שיש בסיס היסטורי ייחודי לכל אזור גיאוגרפי שהפך למדינה עצמית. כמו טוניסיה, עיראק, סוריה, מצרים. לכן אני בהצעה של פרופסור עתימה, אתה מאוד התייחסת למזרח הערבי, אבל לא התייחסת לצפון אפריקה, כמו טוניסיה וכולי. אני חושב שמדינת הלאום הערבית, או המדינה הארצית, כלומר, ובו אנחנו צריכים להבדיל בין שני מושגים עיקריים, אני לא מצליח לתרגם את זה לעברית, בין דולה ווטניה ודולה קורמיה. يعني مدينه لؤميه لوكاليت ومدينه لؤميه كلال عربيه انا خايف ان مدينه الاوم العربيه او المدينه الارضيه شكفه التمويات الخبراتيه والبوليتيات للخبوات العربيه الاليته البوليتيه العربيه المسرطيه الاليته של العريم نسوجا لتوفات الاليته الحداشه شباء من الكفرين واشر هيسيجا هسكله بعريم وخيا بتبطخه بعريم الاليته الحداشه هذو היא שהנהיגה את המדינות הערביות הפוסט-קולוניאליות. אני חושב שהמדינה הערבית הארצית בסיסה את עצמה על חשבון מדינה ערבית לאומית מאוחדת. הצליחה לבנות תודעה לאומית, חלק הצליח יותר וחלק הצליח פחות. אולם אני חושב שדווקא מדינת הלאום הערבית ששקפה את התמורות הללו והיה לה הסיכוי להיות מדינה לאומית, מדינת לאום מודרנית, נסוגה מהתהליך הזה ונוצר מה שאני מגדיר hybrid state. ואני חושב שהייברד סטייט הוא ההסבר למהפכות הערביות כיום. מה מאפייני ההייברד סטייט? המדינה הפכה למדינה ששייכת למשפחה, שיש לה מונופול ובכוח הדוק על הכלכלה וההשקעות, החלשת האליטה הפוליטית הפוסט-קולוניאלית, שהיא שהובילה את העצמאות והשחרור הלאומי, והחלפתה באליטה כלכלית ניאו-ליברלית, ובסוף קיום תוכניות פוליטיות לירושה פוליטית כפי שהיה במצרים והיה אמור להתקיים במצרים, לוב, טוניסיה, תימן וכו'. כלומר, המדינה ההייברד סטייט הערבית טשטשה הגבולות בין המרחב הציבורי והמרחב הפרטי, בין ההון הפרטי וההון הציבורי, בין הפוליטי והכלכלי, בין המפלגה לבין המדינה. כל אלה הם הסממנים המובהקים של ההייברד סטייט ערבית בשלושת העשורים האחרונים. אבל אני לא מסכים עם הקביעה הכוללת של פרופסור רבינוביץ' שנקראתי בתקציר על היעדר מדינת לאום ערבית. יש מדינות לאום ארציות, גם, אבל אין מדינה לאום כלל ערבית. אלא אם אנחנו רוצים להתייחס להגדרה העצמית של הערבים בהקמת מדינה לאומית מאוחדת. את זה לא, אבל קיום מדינות ארציות לאומיות, אני חושב שקיים דבר כזה. מדינות כמו טוניסיה, מצרים, אלג'יריה, יש בהם הרבה מאפייני מדינת הלאום. והחשוב בהם, יש בהם תודעה לאומית לוקלית חזקה. בתוניסיה למשל, נבנתה תודעה לאומית תוניסאית כבר במאה ה-19 והתעמקה עם המדינה הפוסט-קולוניאלית של החביב בורגיבה, הנשיא הראשון של תוניסיה. תוניסיה הפכה לתוניסאית יותר מאשר ערבית, דבר שגם השפיע אחר כך על השיח הפוליטי והאידיאולוגי של האסלאם הסלפי הרפורמיסטי בארץ, בתוניסיה, ואחר כך גם על האסלאם הפוליטי שצמח בתוניסיה, ואני אתייחס אחר כך לנושא של האסלאם הפוליטי. אני חושב שבמצרים יש מורשת תרבותית לאומית עמוקה, ותודעה לאומית יותר מאשר מדינות כמו ישראל, טורקיה ואיראן. איראן היא בכלל מדינה דתית תיאוקרטית, שנשענת על ההגות הפוליטית, שהגה חומני, ולאית אל-פקיה, שלטון איש הדת, שללא הגות זו לא הייתה קמה מדינת איראן האסלאמית. מדינות כמו מצרים, טוניסיה ואחרות, יש בהן זהות לאומית טריטוריאלית
יותר מאשר ישראל או איראן וטורקיה שסובלות מהתנגדות של מיעוטים שמסכנים את שלומותיהם הטריטוריאליים ושלא מכירים בזהותן הלאומיות של מדינות הללו ולא מכירות בגבילות של הלאומיות בהן. ברוב מדינות ערב, וזה לטעמי ההישג של המדינה הערבית הארצית, בכל מדינות ערב יש השלמה גם בקרב האסלאם הפוליטי עם גבולותיה הטריטוריאליים של הלאומיות הלוקלית. זה מעלה שחקר המדינה המודרנית בעולם הערבי עדיין כבול במודע ולא במודע בגישה אנתרופולוגית יותר מאשר גישה היסטורית ופוליטית. אני דווקא חושב שהערבים במאה ה-20 במסגרת המדינות האוטוריטריות שצמחו אחרי הקולוניאליזם הצליחו למסד בתרבות הפוליטית תודעה פוליטית מיוחדת בסוגיית מדינות הלאום הארצית, הווטניה. אני חושב שהמדינות הערביות הצליחו בדבר אחד חשוב, למסד זהות לאומית מקומית ולהפוך סטייט מבחינה זו. גם הקמתה של מדינה לאומית כלל ערבית, כלומר החזון הזה, לא יכול להתקיים בלי השלב של המדינה הארצית הערבית. בנוסף לזה, מדינת הלאום הערבית הצליחה בדבר וכשלה בדבר אחר. הצליחה לבנות זהות לאומית טריטוריאלית, הווטניה, והוא תהליך שנמשך כי פרויקט בניית הזהות הזו עדיין לא הושלם, וכשלה בקרסום כוחן של תת-זהויות אחרות. אבל יכול להיות, וזו הייחודיות של הלאומיות הערבית, יכול להיות שפרויקט מדינת הלאום הערבית צריך להיות שילוב הזהויות הללו בפרויקט הלאומי הגדול ביותר. אני מסכים שמדינת הלאום הערבית הייתה ישות פוליטית מסורבלת, ללא הבחנה בין האומה לקהילה, בין המדינה למשטר, אבל גם המקרה של מדינת הלאום הערבית הוא מאוד מורכב וייחודי, כי עדיין קיים זרם בתנועה הלאומית הערבית שמדבר עדיין על אחדות ערבית, וללא אחדות זו והקמת המדינה הלאומית הכלל ערבית המאוחדת, לא ניתן מבחינתם לקבוע שהעם הערבי מימש את זכותו להגדרה עצמית. צריך גם להתייחס ליצירה ערבית עצמאית על קונספט הלאום, שנכון שהושבע מההגות הגרמנית, אבל גם נתן ממדים ייחודיים ללאומיות הערבית. באמצעות שילוב אלמנטים דתיים אסלאמיים בזהות הלאומית הערבית. לכן אני חושב שהדיון על הלאומיות הערבית ומדינת הלאום הערבית מפרספקטיבה של ההגות הפילוסופית המערבית אינה נכונה. השילוב בין לאומיות לאסלאם בהגות הערבית הוא מאוד עמוק, ואפילו גרם לאסלאם הפוליטי וההגות הפוליטית האסלאמית לאמץ אלמנטים לאומיים כגון מדינת הלאום המודרנית, והביא את הזרם הלאומי לאמץ אלמנטים אסלאמיים כגון המורשת התרבותית והמשפטית האסלאמית. חלק מהתהליך הזה הביא לאסלאמיזציה של הלאומיות ולאומיזציה של האסלאם. מתחילת שנות ה-80 מתקיים בתדירות הקונגרס הלאומי האסלאמי בביירות, כדי לקרב בין שני הזרמים בסוגיות כמו מדינה, משטר, דמוקרטיה ואזרחות. לגבי האתגר הדתי של הזהות הלאומית של הקהילה, אני חושב שהאסלאם הפוליטי נעשה יותר לאומי ויותר לאומי, כאשר אני מתכוון לאסלאם הפוליטי ששייך לאסכולה של האחים המוסלמים, או האסלאם הפוליטי התוניסאי או הצפון אפריקאי. אני לא חושב שעליית האסלאם הפוליטי הלאומי, ואני מדגיש את האסלאם הלאומי, אני חושב שהוא לא מאיים על הזהות הלאומית הטריטוריאלית. במצרים, תנועת האחים המוסלמים הקימה, אחרי המהפכה, מפלגה בשם מפלגת החירות והצדק. במצע הפוליטי של המפלגה, שמורכב משמונה פרקים, אנו רואים מצע לאומי מצרית של מדינת הלאום המצרית, ולא מצע אסלאמי דתי של החליפות האסלאמית. כנ"ל לגבי תנועת הנהדה, והרנסנס פארטי בתוניסיה, ושל המפלגה האסלאמית במרוקו. יתרה מזו,
בצפון אפריקה אין הבדל בין הזהות הדתית לבין הזהות הלאומית. לכן אין משמעות לקונפליקט הזה בקונטקסט של מדינות צפון אפריקה, כמו מרוקו, אלג'יריה וטוניסיה. אם אתם, כלומר, הם הסתכלו בתדהמה על שאלה כגון, אם אתם תשאלו, למשל, טוניסאי, איך אתה מגדיר את עצמך, ערבי או מוסלמי, הוא יסתכל בתדהמה על השאלה הזו, כי בשבילם ערבי הוא מוסלמי ומוסלמי הוא ערבי. ואלו חברות עם רמה גבוהה של הומוגניות. נשאר לי זמן? דקה. אוקיי. לגבי הסוגיה השנייה, אני חושב שהנושא של הפרדת הדת מהמדינה לא הייתה סוגיה דומיננטית בתהליך בניית המדינה הערבית המודרנית. ההתנגדות להגמוניה העות'מאנית, שכביכול סמלה את התגשמות האסלאם כדת ומדינה, קביעה שאני לא מסכים איתה, אבל אין זה המקור לדון בה, לא לקחה לעצמה ממדים לאומיים בלבד, אלא גם ובעיקר ממדים דתיים ופרמיסטיים. צריך לזכור כי ההתנגדות הראשונית להגמוניה העות'מאנית בארצות ערביות התחילה עם קיום תנועות דתיות פונדמנטליסטיות רפורמיסטיות, כגון התנועה הווהאבית בחיג'אז. יתרה מזו, הוגי דעות מוסלמים כמו עבד אל-רחמן אל-כוואכבי, בספרו החשוב טבאיע אל-אסתבדד, כלומר מהות ההודנות, מדבר על חשיבות החזרת השליטה הפוליטית לערבים, כמו כן ההתנגדות של תנועות בן ערביות נגד השליטה העות'מאנית לא הייתה משום שהיא חליפות אסלאמית, אלא בגלל שהיא לא מפרידה, או בגלל שהיא מפרידה הדת מהמדינה, אלא בגלל שהיא דיכאה את הערבים והלשון והמוסרת הערבית. סוגיית הדת והמדינה לא הייתה הסוגיה המרכזית בכינון המדינה הערבית, חוץ ממקרים בודדים כמו טוניסיה. המדינה הערבית אף פעם לא הייתה חילונית. עליית האסלאם הפוליטי, השיח של האסלאם הפוליטי שבמרכזו האסלאם הוא דת ומדינה, והתגובה של המשטרים הערביים על האיום או האתגר הזה, חידדו את הסוגיה הזו, כאילו שהמאבק הוא על הפרדת הדת מהמדינה. להפך, אחד הממדים של מאבקו של האסלאם הפוליטי ושל תנועות פוליטיות ליברליות וחילוניות ערביות הוא לשחרר את האסלאם מהשתלטות המדינה עליו. השליטה על מוסדות הדת, מינוי אנשי דת, מוסדות הווקף ומוסדות הפסיקה הדתיות וכו', אני מסיים, אפילו בתוניסיה המדינה הלאימה את הדת ולא נפרדה ממנו. האסלאם הפוליטי נאבק משטרים כדי לקחת חלק בשלטון או להשתלט עליו, והמשטרים נלחמו באסלאם הפוליטי לא בגלל שהוא דוגל במדינה אסלאמית, אלא בגלל שהוא מהווה אופוזיציה פוליטית מאיימת. עוד דבר אחד פשוט, גם כן ברמה של החוקות, אין הפרדה בין דת למדינה. לצורך הכנס הזה אני עיינתי בכל חוקות המדינות הערביות, ומצאתי כי חוקות של 13 מתוך 22 מדינות ערביות מציינות שההלכה האסלאמית היא מקור, או המקור, או אחד המקורות העיקריים לחקיקה. שבע מדינות מציינות שהאסלאם הוא דת המדינה הרשמית, ורק שתי מדינות אין זכר לדת האסלאם, וזה בלבנון וג'בוטי. תודה רבה. תודה רבה. נתת לנו המון חומר למחשבה. אני רוצה לפתוח את עכשיו את הנושא לדיון, ואולי אני אתן דבר ראשון את רשות הדיבור לפרופסור רבינוביץ' להגיב על כמה מהדברים, ואחר כך... אני לא חושב שבעיקרו של דבר יש לנו ויכוח. אתה אמרת במילים אחרות, אני חושב את מה שאני אמרתי, דהיינו, מה שאני קרא, אתה קורא מדינת הלאום הערבית, ואני קורא המדינה הפרטיקולרית, ניצחה את האתגר של הלאומיות הפן ערבית. המאבק היא קיימת, והמאבק שמתנהל הוא המאבק על האופי של הקהילה הפוליטית שמאכלסת את המדינה הפרטיקולרית הזאת, שהמאבק הוא בחלקו מאבק בין, נקרא לזה, כוחות אסלאמיסטיים לכוחות אחרים חילוניים, ובחלקו במדינות, בעיקר במדינות של
השר הפורה, לא כך בצפון אפריקה, מאבק שמעוצב על ידי הסוגיה הדתית, אם לא כמובן לא היה זמן להרחיב בהצגת הדברים, אבל אני מניח שאולי יושבת הראש שלנו תידרש לזה בדברים שלה, אבל עיראק היא דוגמה מצוינת לניסיון לייצר זהות עיראקית על ידי סדאם חוסיין. פרופסור בנג'ו עצמו כתבה ספר על הרטוריקה של סדאם שנקרא סדאם's word, בו היא ואחרים מראים איך שליט צנטרליסטי מנסה להתגבר על העובדה שהמדינה שלו מורכבת מ-60% ערבים מוסלמים סונים, 20% ערבים שיעים, 20% קורדים, ולהפוך אותם לקהילה אחת, ליצור זהות עיראקית. לצורך זאת הוא מנסה לחזור לעבר הרחוק, לעבר המסופוטמי, ליצור שורה של איזשהו נרטיב היסטורי וסמלים היסטוריים שיאפשרו לקבוצות השונות להתלכד סביב זהות קיימת. כמובן עם הפלת משטר סדאם נפתחה תיבת פנדורה, והמאבק הזה מתנהל היום בצורות אחרות, כשהרוב השיעי, סליחה, אני אמרתי 60% סונים, 60% שיעים כמובן, הרוב השיעי נהנה, הוא הנהנה העיקרי מהפלת משטרו של סדאם ומהשכנות לאיראן, והמיעוט הסוני מרגיש את עצמו במצור. בעלי בריתו הם המדינות הסוניות הגדולות, בעיקר ערב הסעודית, והסוגיה הקורדית כמובן לא מנותקת ממה שקורה מעבר לגבול בטורקיה, כך שבמדינה כמו עיראק המאבק הזה הוא פתוח, במדינה כמו סוריה הוא נפתח, במדינה כמו לבנון הוא מתנהל, משום שחיזבאללה לא מקבל את המבנה הנוכחי ורוצה לשנות אותו. כמובן כאן בישראל, ארץ ישראל, פלסטין, המאבק בעיקרו של דבר מאבק יהודי ערבי או יהודי פלסטיני, אבל יש גם מאבק יהודי יהודי ומאבק פלסטיני פלסטיני בין תנועה לאומית חילונית לבין הענף האסלאמי של התנועה שרוצה להשתלט על לא רק על המדינה אלא גם על הארגון המכונן על אש"ף. קשה מאוד להכליל לגבי אזור כל כך גדול ומגוון, קשה במשפטים אחדים להכניס תחת אותה קורת גג מדינה כמו טוניסיה ומדינה כמו עיראק. הן שונות מאוד האחת מהשנייה, אבל נדמה לי שבסופו של דבר אין הבדל גדול בין מה שאני אמרתי לבין מה שאתה אמרת. תודה. רציתי להעיר לגבי, קודם כל יש לי, מאיר, יש לי לך שאלה קצרה לגבי עניין האזרי. אני קצת הופתעתי ממה שהערת על היחס של איראן לסכסוך הארמני-אזרי. האם ההיגיון לא היה אומר שצריך לתמוך באזרים כדי שלא תהיה תסיסה של האזרים באיראן? הרי הם באופן טבעי אולי מזדהים עם החיים האתניים. אם לא, אז זה ראוי, אז back the question, למה לא? כן, כי היית מצפה באופן רגיל שדווקא אתה לא תלך, אתה לא, כלומר, זה מראה את השאלה, מה מידת האיראניות של האזרים האתניים, שהיא כנראה מאוד ניכרת, כי גונב לאוזני שאפילו מנהיג המהפכה הוא אזרי במוצאו, אז זה אומר שיש כאן דרגה מאוד גבוהה של שילוב, וזה לא דבר טריוויאלי, אז אולי תוכל לפרט. לגבי מדינת הלאום הערבית, אני רוצה להעיר שנדמה לי שאלה באמת מושגים יחסיים. ברור שיש כאן הצלחה במובן מאוד בסיסי, שלא הלאומיות פן ערבית ולא שום תפיסה פן אסלאמית אנטי-לאומית נניח או שהיא מסתייגת מלאומיות לא ניצחה את המדינה הערבית הוואטנית הנפרדת, ועובדה שהן כולם קיימות ושום פחות או יותר כמעט שום פרויקט של איחוד גם לא הצליח חוץ מתימן שאני לא יודע כמה זו הצלחה ארוכת טווח. אז הדבר שקיים עשרות שנים, זאת אומרת שיש לו לא רק כל המנגנונים שרוצים אותו, אלא כנראה יש גם יסוד לטענה שבחלק לא קטן מהמקרים יש גם שורשים היסטוריים לחלוקה הזאת, כאלה או אחרים שבצירוף של כוחות מודרניים הם נותנים את התוצאה. וכמובן, ומבחינה זאת ברור שגם הערביות וגם האסלאם יש להם יכולת לחזק את המדינה הזאת, כי זאת התרבות הממשית של רוב האוכלוסייה.
ערבית מוסלמית בגרסה כזאת או אחרת. ולכן זה נותן תוכן תרבותי, תוכן זהותי למסגרת. כמו שאמרתי, שטוניסאי לא מבין כשאתה שואל אותו מה אם אתה ערבי, מוסלמי, אבא, אמא, כן, הוא לא מבין את זה. בשבילו זה דבר אחד. אבל יש הסתייגות אחת, כלומר זה לא הסתייגות, אלא צריך לזכור שהזהות הטריטוריאלית שאתה מדבר עליה היא אכן טריטוריאלית במובן זה שהיא זהותו של הרוב שנותן עוצמה למדינה, אבל היא לפחות בחלק ניכר מהמקרים היא לא זהות של כל תושבי הטריטוריה, משום שהיא ערבית ומוסלמית. כי יש מיעוטים לא ערביים ולא מוסלמיים. עכשיו, כשאנחנו מדברים על השאלה לאומית, אז באופן מובהק, כמובן, מדובר על מיעוטים לא ערבים, למשל הקורדים, כן? הזהות, יש זהות סורית, אבל היא זהות ערבית סורית. אבל ברור שיש מיליון קורדים בסוריה, כשאתה מגדיר את הלאומיות הסורית כערבית, את המדינה כערבית, את האידיאולוגיה הרשמית כערבית, אז אתה יוצא, מה שיש לך זה מיעוט לאומי גדול, שאנחנו יודעים מניסיון, שכשיש מיעוט לאומי גדול ואתה מגדיר את המדינה באופן שהוא מתייחס לזהותו של הרוב, אז למיעוט יש מידה כזאת או אחרת של בעיה. אם זה תלוי בכל מיני סיבות, אבל בהגדרה זאת לא זהות משותפת, זהות ערבית. לא יכולה להיות זהות משותפת, אלא במקום שכולם או כמעט כולם הם ערבים, ויש אולי מקומות כאלו, הבטוני זה אולי המצב, אבל זה לא נכון במקומות שיש קבוצות של נניח של אוכלוסיות ברברית, לא מדבר על מוצא ברברי, אבל על אלה שרואים את עצמם, אלה שהברבריות מבחינתם זה זהות תרבותית משמעותית, שהיא לא, אנשים שלא, לא ערבים ממוצא, לא ערבים תרבותיים ממוצא ברברי, אלא ברברים, בקבילי הברברים, זאת חלק מהברברים במרוקו, שאתה, הערביות של המדינה אומרת שהם מיעוט לאומי, למרות שלא בדיוק מכירים בהם כמיעוט לאומי, ואז הם בעצם, וטורקומנים, יש קבוצות יותר קטנות, אני חושב שאבל הקורדים והברברים זה הקבוצות המובהקות. שהם אומרות שזאת זהות אומנם טריטוריאלית, אבל היא לא זהות משותפת. לא שזה אסון גדול, יש מיעוטים לאומיים בעולם, אבל צריך לזכור את זה. וכמובן, אז יש גם השאלה של המיעוטים הדתיים, שהם לכאורה לא בעיה מבחינת האחדות הלאומית, אבל הם כן בעיה מסוימת, כשאתה מגדיר את הלאומיות כדתית. נניח הקופטים במצרים, על כל פנים הקופטים במצרים לא אומרים שהם לא ערבים. הקופטים המהגרים חלקם כן אומרים את זה, אבל הקופטים במצרים הם דוברי ערבית, אז הם ערבים מבחינת התפיסה הערבית, ולפחות חלקם הגדול גם בוודאי מקבלים את זה, אבל ברגע שאתה מגדיר את האסלאם כחלק מהגדרת המדינה המצרית, בנוסף שאמרת, דת המדינה ומקור עיקרי של חקיקה, אז יש שאלה, לא ניגוד חריף, אבל יש איזושהי שאלה מה זה עושה למיליוני הקופטים. ולסיום אני רוצה להעיר שיש עוד חוקה ערבית שאומרת שהאסלאם הוא לא דת המדינה, אלא הדת של ראש המדינה, וזאת סוריה. ודווקא, אני חושב שדווקא זאת שאלה די שנויה במחלוקת, האם האסלאם היא אכן הדת של ראש המדינה הסורית, אבל זה כבר מחלוקת ספציפית. אנחנו נאסוף עוד כמה שאלות, ואז יגיבו. בבקשה, פייר. Short comment. Professor Pierre Birnbach. No, it's for the... For the record. Thank you, okay. Just a short comment, I think you should look at those issues not only from within but also from without. And all the example that you mentioned of real nation state in the Arab world were all colonized by the French society, Tunisia, Algeria, and Turkey in a way was not colonized but strongly influenced all the high civil servants in the 19th century, at the end of the 19th century in Turkey, went to Paris to learn how the French state was working, and they imported this kind of strong bureaucratized state, nation state. So you should look at those issues not only from within but also from the exchange with kind of importation of foreign paradigms. Thank you. Anita Shapira. It is interesting to see how the borders of Arab states in the Middle East, not only Arab, that were carved by the Western imperialism, as Professor Rabinovich mentioned, actually became national borders. And this testifies to the power, to the staying power of current situations, of the state as it is, to influence mentality, culture, and the
the eventual psychic relevance of the borders to the national identity. Just to address the exchange between the two of you, I tend to agree there's very little that is substantially different between the way you present two things. And I think there are two main issues where you will still have to iron out the differences, and that is in terms of terminology. First, you started by saying that you're very well aware of the theoretical literature and so on, but you're not going to address that. And then what you did, you adopted the precise Orientalist methodology. What do? The first thing, you quote an ayah from the Quran, okay? And so then you say, okay, that's Dawla. And then, wow, you know, we zap, we're in the 19th century, and actually at the end of the 20th, you went to the 1980s, and then you discuss Deen, Udawla, and so on. So what do you do, by the way, with the very current statement that Islam Deen Udawla? What Dawla does it mean there? It's certainly not the one that changes all the time and all that. It's certainly the establishment and the state very much in the way that we think about a state in Western thought. And what intervenes in the middle, and this is the Orientalist problem, is that we can't go back to, you know, to explain Palestinian PLO position vis-a-vis an agreement with Israel and cite Hudaybiyah. It's done, but it's ridiculous, okay? So what's in the middle is that you have to historicize everything, and in the middle lie not only the early medieval medieval period and the early modern and the Ottoman Empire. What can you do? It's right there. And the concept of the state, the devlet, in the Ottoman Empire is central to understanding the empire, to the extent that there is in the discourse criticism of Turkish scholars for stressing too much the importance of state institutions and the state, because they had been, most of them, even today, are products of the Turkish Kemalist education system, where the state is extremely, extremely important, and the Kemalist state is omnipotent and omnipresent. So what I would think is that Dawla Wataniya as Medina Artsit is not a good translation. I'd say territoriality is much better. Territorial state is much better. Yes, and ultimately you change that. If you go to understanding, trying to somehow maybe refine a bit the notions, and with respect to the enormous body of literature that exists about nationalism in Western thought, I think that would help bridge the gap that is in between. The other problem that I want to just briefly mention, I think, partly stems from the topic of the conference, is that we're talking about religion and nationality. And in many of the cases around here, it's not the question of Islam or Islamic societies or Islamic majority societies vis-a-vis the state. Right, no, I'm sure, and I'm sorry for that. I mean, you should have given him 10 more minutes, you know. But that's the point is really that when you have most of the cases, the challenge to the nation state, or to the state, even if you don't call it nation, does not come from Islamic or religious sources, but rather from ethnicities and from cultural groups. And the question really is whether they are repressed to the extent that their demands for some sort of cultural autonomy simply spills over into sovereign and independent claims that wouldn't have risen had the state known how to integrate them effectively. I'm interested, you, Meir Litvak, you explained the concessions made by ideological Islam to the modern state, pragmatic needs of the modern state, and you, alongside it, you explained the situation as regards women, and explain, which is a very confused situation in Iran, from what you say.
high level of education, low level of workforce participation. Political participation, at least formally, that is the right to vote, and yet no prominence in political power, to the best of my knowledge. Do you think that this is in a state of flux, that there is any pragmatic pressure, or that is feasible, because there is a rising in Saudi Arabia, for example, of women wanting to drive and so on. Do you think that there is a sign that there is a pragmatic, that the pragmatic pressures of women's place in modern economies and modern politics may affect that area of the Islamic State to them? קצת להרחיב בנוגע לשילוב מיעוטים אסלאמיים באיראן. האם העובדה שאלי חמינאי הוא עזר ושר ההגנה הוא ערבי מחוזיסטן או אריסטן ועוד יש כמה שרים קורדים בממשלה, האם זה מראה שהם הצליחו לשלב את המיעוטים הלאומיים או שבכל זאת יש תנועות ותסיסות מוסתרות של מאותיים שפעם מתקומם. תודה. השם בבקשה. דוקטור יחזקאל שבת. דוקטור יחזקאל שבת. אוקיי, אז דקה לכל אחד לענות. טוב, אני רוצה לעשות שני דברים. אחד עם המיעוטים, זה שלא יש השנה באחרונה. רמקול. איראן נחשבת סיפור הצלחה בשילוב מיעוטים אתניים. אבל צריך גם לזכור שפה מה שעוזר זה ההומוגניות הדתית. 90% מתושבי איראן הם שיעים. וכשאשר יש המיעוט הוא שיעי, הוא אתני, אבל שיעי, אז יש שילוב לא רע. במיוחד האזרים, דרך אגב, שגם מבחינה היסטורית, אפילו איראן הם תפקיד מאוד מרכזי בהיסטוריה של איראן, שושלות בעצם באו משם. אז זה מיעוט שמאוד משולב מאוד טוב. יש מיעוטים קצת פחות טוב, כאשר יש לנו מצב שהמיעוט הוא גם אתני וגם דתי, כמו הבלוצ'ים, זה המיעוט הכי בעייתי, הוא הכי משולב, הכי פחות, ועושה אחר בצרות למשטר. אז זו נקודה... יש גם קורדים סונים. ערבים שיעים, כן. אבל יש גם קורדים סונים. נכון, ולכן המיעוט הקורדי הוא גם מבחינה כלכלית, הוא השני הכי מוזנח באיראן אחרי הבלוצ'ים. וזה כנראה לא מקרי. אז זה, כן, זה... נקודה אחת. נקודה אחרת זה גם שדרך אגב איראן, גם איראן הרספובליקה האסלאמית, היא מאוד מאוד לאומית. יש אינדוקטרינציה לאומית באיראן מאוד חזקה, אבל לא רק אינדוקטרינציה, גם תודעה לאומית מאוד מאוד חזקה של איראניות, וזה, הם לא רואים סתירה בין השניים. אפילו אפשר לומר כי מבחינתם, גם עניין שזה שילוב של שיעה במדינה, וחוץ מזה, אפשר לומר ככה, איראן זה המדינה שתרמה הכי הרבה לאסלאם, ובכלל לולא איראן האסלאם לא היה כמו שהוא, אז גם אין להם בעיה הזאת בין סתירה בינלאומית לבין איראן. עוד נקודה אחת. נקודה אחרת, זה שבתגובה קצת למה שאתה אמרת, יש פה לדעתי איזו אירוניה מאוד יפה של ההיסטוריה, כי לפני 40 שנה אינטלקטואלים ערבים הסבירו כמה שהמדינות הערביות זה חלוקה אימפריאלית, וכן הלאה, והיום אינטלקטואלים ערבים מסבירים שכל התפיסה שזה חלוקה אימפריאלית זה תפיסה מערבית אוריינטליסטית. זאת אומרת, אפשר לומר פה, קראו את אנדרסון, שהסביר את חשיבות הגבולות הטריטוריאליים, פשוט אימצו אותם כאידיאולוגיה. זאת אומרת, אני לא מדבר על, לא מכחיש את הפרגמנטציה שקיימת במזרח התיכון, שברור שהיה הבדל בין נגיד בגדד לדמשק וחלב וכולי, אבל יש פה איזו תופעה, בעצם מה שהם נותנים עושים היום זה שבמידה רבה הם נותנים לגיטימציה אינטלקטואלית אידיאולוגית למציאות פוליטית, כי הרי מוסול היא לא בכך חלק אינטגרלי מעיראק, היסטורית יותר קרובה לחלב מאשר נגיד לבסרה, וטריפולי יותר קרובה לחלב מאשר לביירות, אז פה אתמר, המציאות ההיסטורית נותנת את הבסיס לעניין האידיאולוגי. עכשיו בכל זאת האסלאם כן יוצר בעיה, כי אנחנו כן רואים אקסקלוז'ן של נוצרים. אנחנו רואים תופעה של הגירה מסיבית של נוצרים מהמזרח התיכון, כי הם מרגישים לא טוב, ככל שהמזרח התיכון נהיה יותר ויותר דתי, הנוצרים יוצאים החוצה. זה עוזר גם למדינה. לא, זה בעיה. זה עוזר למדינה שהם יוצאים, זה לא... יותר הומוגנית, אולי פחות עשירה מכמה דברים. זאת אומרת, יש פה פגיעה, לא למדינה, אבל הלאומיות בטוח. יש פה איזה בעיה. יש פה איזה בעיה עם העניין הזה. זהו.
אוקיי. דקה, אבל דקה. זה לא אופר, זהו, זה לא אופר, נו לא. קודם כל, אני אין היית אמור להתייחס לנקודה שאתה העלית, אני מתעצל, כי לא היה זמן, אבל אני חושב, הבעיה שלי עם כל הכתיבה והיצירה על המדינה הערבית והלאומיות הערבית, שכאשר מדען המדינה חוקר את הפוליטיקה הערבית, הוא לא מסתכל, הוא לא מבין את הייחודיות של התרבות הערבית. והבעיה, כאשר מזרחן חוקר את החברה הערבית, הוא לא מכיר את המודלים התיאורטיים של התפתחות הלאומיות והחילוניות הערבית באירופה. לכן אני חושב שכל אחד בא ונותן תמונה חלקית להבנת ההתפתחות הלאומית הערבית. עכשיו, גם הנושא של אסלאם דת ומדינה. היום האסלאם הפוליטי עבר תרומה מחשבתית מאוד עמוקה בנושא של מדינת הלאום. היום האסלאם הפוליטי הלאומי, אני לא מתכוון לאל-קאעידה, אני מתכוון לאסלאם הפוליטי הלאומי, לא מדבר על חליפות אסלאמיות, לא מדבר על חזון הקמת חליפות אסלאמיות, אלא מקבל על העצמת מדינת הלאום הארצית, הווטנייה הקיימת. לכן הוא גם מקבל את מושג הדולה המדניה, מדינה אזרחית למשל. כמובן שיש לו קונספציה שונה מה משמעות של מדינה אזרחית. עכשיו אני גם לא מבין את כל הדיון על נושא קיום תנועות דתיות בנושא של דמוקרטיה. באירופה התפתחות הדמוקרטיה במערב, באירופה, הייתה גם תוצר של קדמו לה הקמת תנועות דתיות. כלומר, כל המפלגות היום, המפלגה הדמוקרטית הנוצית בגרמניה, תחילתה הייתה תנועה דתית. היא התפתחה ולקחה והתפתחה מחשבתית. אני לא מבין למה כאשר אנחנו מדברים על המציאות הערבית. האסלאם עומד תמיד כמכשול בפני השלמת הפרויקט הלאומי ובפני השלמת הפרויקט של הדמוקרטיה. אבל זה נושא, כלומר, אפשר לדבר עליו הרבה, אבל אני, תודה רבה לכם. I just wanted to make a few comments about the discussion of the nation state, and I'm interested that even the title of this workshop has changed. I mean, at one point it was religion and the nation state. Yes. And then it became religion and nationality, or maybe there was another version of it. It was just a bad translation, that's all. It stayed religion and the nation state. And the nation state? Yes. Because if you, I mean, I think, I want to underline the extent to which the notion of there being or not being a nation state is in the eye of the beholder. A Canadian, most Canadians I think would acknowledge that we have at least one national community. We have an odd situation in the sense that there's a clear national community in Quebec, and then there's the rest of the country which speaks English, and I'll talk a bit about this in the paper, but most Canadians, I think, would recognize they're not a nation state. The proportion of French Canadians in Canada is now a little over 20%. When the country, in 1867, when the country was founded, it was about a third of the population. But it's getting down towards 20%, about the size of the population, the Kurdish population in Iraq. Now, so when a Canadian, as I have done, goes to Iraq to advise on constitutional issues, I say, you are not a nation state. I mean, but that is clearly how Arabs think of themselves to the extent that they can conflate the Sunni and the Shia division. But they do not really think of the Kurds as a national community within this larger political order. And yet, from another perspective, they clearly are. They have all the characteristics that, for example, Quebec does. So my only point here is to say we can talk about nation states or not nation states, but a great deal of that, I think, is a matter of perspective. It's not really a matter of fact. And another 20% that
matters is right here in Israel. So to talk about Israel as a nation state, again, from a Canadian point of view, I mean, I understand why it's talked that way, but that's because there's a political project and a sense of vulnerability to this community in this geopolitical realm. I understand that, but to actually, if it's an assertion that we are really a nation state, then you're left with a major problem about the status and identity and place of a fifth of the population who are citizens. Okay. Michael Tanchun. Just to follow up, actually I want to comment a cautionary word about religion, but since you mentioned Canada and Quebec in the mid-19th century, Mark Twain once commented when he visited Quebec, you can't throw a rock without hitting stained glass. The form of Catholicism that fueled a lot of Quebecois identity has changed. And that I don't think we need to simply inherit the very gross tools that other scholars have used about religion. We have a wealth of knowledge and experience around the table. And I think what part of maybe the agenda should be is to refine our tools about what is religion, what is nationality, what is nation state. I would point out when we say Islam, we really have to say who's Islam, what kind of Islam. Quite often, I'm going to speak about, but other people have mentioned, there are multi-ethnic states. Sometimes the state has used Islam to try to overcome sub-national nationalisms, to actually integrate the state. Iran is a very interesting case of this. But then the question is, who's Islam? And then can the state still manage that if they've opened up the space for a certain kind of Islamic discourse? Other people with other kinds of Islamic discourses can jump in and claim greater authority. So I would like us all perhaps to, when we talk about Islam, to say which kind of Islam, who's Islam, based on what interpretation, and what authority, whether you mentioned the Muslim Brotherhood, and only in your last comments you point out that there's a tremendous conflict with the people today who call themselves Salafia, who are against the nation state because they view the Muslim Brotherhood as too much for the nation state. So again, so I think if this is what both of you were getting at, to refine the tools, and I think this would be helpful for the rest of the conference. Just one comment about the women, which I forgot. There's always a flux, but it's not a linear flux, and it's not always progressive. There are ups and downs. In the 1990s, you could see tremendous improvement in status of women. You could see women not only voting, but being elected in large numbers, especially in municipal elections. You also had some women elected to parliament, mostly daughters of and wives of, but still women active in their own sense. The problem is that their fortune is depends on the status of the reformist camp. Once the reformists are losing power, women in the political sphere are losing, the share goes down. And in the economic sphere, I think there's a mixture here, because today most Iranian families need two spouses to work, otherwise they can't survive. But there are still, of course, major inequalities in the labor market. So it's fluctuating all the time. Thank you very much for excellent introductions of all of you and the reactions. And we break for 10 minutes. Thank you very much.